אהלן חברים, שבוע טוב, אני מקווה שפסח עבר לכם בכיף ובשמחה למרות המצב. היום אני מדבר על משהו שאנחנו כל כך מדברים עליו, העניין של סמינג מיקסר, מסכם אנלוגי. אני מזכיר לכם שאם אתם אוהבים את הסרטון, לפרגן באיזה לייק, שלא תפספסו שום סרטון חדש שאני מעלה בערוץ, לתת בסאבסקרייב, ואם יש לכם משהו להגיד על הסרטון או שאלה, בא למטה בתגובות, אני מבטיח לכם שאני יענה תמיד במהירות. שאלה, מה הוא מסכם? מה הוא עושה? מה המטרה שלו? בזה אני הולך טיפה אחורה בשנות ה-70-80, שהיינו עושים הקלטה שהייתה אנלוגית באופן מלא. מה זאת אומרת? הייתם מקליטים על טייפ משין, זה עובר דרך הקונסולה האנלוגית, לתוך הטייפ, ומהמיקס, הטייפ חזרה לתוך הקונסולה האנלוגית. הייתם עושים את המיקס על הקונסולה, ושולחים את זה סטסטריאו אאוט על טייפ אחר, וככה הייתם עושים את המיקס. כשאני עובר לשנות, נגיד, סוף השנות ה-80 ושנות ה-90, הטייפ כבר יתחיל לרדת מהאולפנים, נגיד, ונכנס העניין של המחשב, ועם הממיר. אז מה היה קורה? אנשים היו רוצים עדיין להמשיך לעבוד אנלוג כמה שאפשר, אז היו מקליטים במחשב, ומהמחשב זה היה נכנס לתוך הקונסולה האנלוגית, ובדרך כלל הסטריאו אאוט, המיקס היה הולך לדאט או פורמט אחר, אולי חזרה לתוך מחשב. וכשעברנו כבר לזמן הזמנים האחרונים, נגיד נגיד שנות 2000 ומעלה, הקונסולות האנלוגיות התחילו יותר ויותר לרדת, והבאנו יותר קונטרולרים גדולים כדי להביא את הפיל, אבל המיקס היה מה שנקרא in the box באופן מלא. ופה נכנס העניין של המסכם. בגדול, כשאתם עובדים על מיקס אנלוגי, אם אתם שולחים עכשיו את כל הערוצים, אני אקח דוגמה של 24 כדי לעשות את זה קל, אתם שולחים בתוך 24 ערוצים מהממיר לתוך הקונסולה האנלוגית, גם אם אתם משאירים הכל בבייפס, לקונסולה אנלוגית, אני מדבר על הגדולות, API, SSL וניב, שעליו יש פרמפ מיקרופון ליין, ואז יש את ה-IQ ואת הקומפרסור, או הפוך, או יכול להיות שיש רק אחד מהם, ואת הסנדים, ואת הפיידר הקטן, הגדול, גם אם כל הדבר הזה נמצא בבייפס, עדיין לעבור שהסיגנל החשמלי עובר דרך הערוץ, כן צובע באופן פלוס מינוס מינימלי. ובסופו של דבר, אתם מכפילים את זה כפול 24, כל ערוץ צובע טיפה יותר שונה אחד מהשני, זה תמיד נורא נורא בקטנה, אבל אם אתם מכפילים את כל הקטנות האלה כפול 24, 48, בסופו של דבר, כשאתם מחברים לתוך הסטריאו ארט את כל זה, כן יש מין סוג של דבק שקורה במיקס, שקורה בתוך הקונסולה האנלוגית. אז מה עושה המסכם האנלוגי? הוא נותן לכם את הסאונד של הקונסולה בלי האופציות. בזה, מתוך העניין של המסכמים האנלוגיים, יש לנו שתי משפחות, את הפסיבים ואת האקטיבים. נעבור מהר על הפסיבים. הפסיבים הם פחות המפורסמים, הם יותר החברות, מה שנקרא חברת בוטיק. זה כאלה שהם קטנים יותר, יש להם פחות אופציות, והדבר העיקרי שהסיגנל שלהם ביציאה הוא בעוצמה של מיקרופון, זאת אומרת שאתם חייבים לעבור דרך פרם כדי להשלים את העניין של העוצמה. לדוגמה, יש לי פה מסכם פסיבי, זאת הקופסה הקטנטונת שנמצאת פה, ו-16 כניסות, סטריאו אאוט בלבד, ואין הרבה אופציות. נכנס, יוצא, נכנס בתוך פרמפ, זה בזה אני לוקח את זה כיתרון, כי אני יכול או דרך פרמפ אנלוגי, או דרך ה-UAD ועם ההדמיות, יכול לשנות פרמפ ואז לשנות את הצבע, שזה דווקא משהו שאני מאוד אוהב לעשות. אבל רוב המסכמים שהיום אתם קונים בשוק, בחנויות הגדולות, הם אקטיביים. יציאה בסוף כבר בעוצמת ליין. לא צריך לעבור דרך פרמפ. בזה אנחנו רואים הרבה חברות והרבה דגמים שונים. בגדול אני יכול לדבר על חברת Dangerous Music, אני יכול לדבר על חברת Chandler, SPL, Niv ו-SSL.
אין אחד שנגיד יותר טוב מהשני, זה עניין של סאונד, ואז עניין של טעם, ועניין של פונקציות שיש במסכם. נתחיל מנגיד Dangerous Music, נראה נגיד לדוגמה שהטובה סלייט הוא נורא בסיסי, 16 ערוצים בכניסה, האפשרות כאילו תמיד בזוג לעשות, כאילו נגיד ש-1-2 זה יהיה left right, או ש-1-2 הם יהיו שניהם במונו באמצע, אבל אין אפשרות של פנינג, זה או סטריאו או מונו, 16 ערוצים בכניסה, סטריאו אאוט, נגמר. ואז אתם מתחילים לעלות בדגמים שכל דגם שאתם עולה הוא מקבל יותר ויותר אופציות. אני אדבר גם על הניב 8816 שהוא מכשיר שרואים המון באולפנים. עוד פעם, יש לו 16 כניסות וסטריאו אאוט, אבל יש אפשרות לעשות סולו, מיוט עליהם, יש אפשרות של פנינג, זאת אומרת זה לא או מונו או פול לפול רייט, אתם יכולים לעשות פנינג כאילו איך שאתם, איך שתרצו. ובסטריאו אאוט יש לו גם אפשרות של הרחבת סטריאו או הקטנת סטריאו ואינסרט פוינט, זאת אומרת שהסטריאו אאוט יכול לעבור דרך מכשיר כלשהו, EQ או קומפרסור, ואז חזרה לתוך המחשב או מתוך טייפ או מה שאתם תרצו. ואנחנו כבר עולים בדגמים של כבר לדוגמה ה-SSL סיגמה, שהוא 16 כניסות גם כן, אבל זה 16 כניסות סטריאו, לא 16 מונו, ואז אתם יכולים להפוך את ה-16 כניסות סטריאו ל-16 מונו. וה-SSL סיגמה גם יש לו אופציה של גם אוטומציות, כמו מיקסר אנלוגי, אבל שהוא בשליטה דיגיטלית, זאת אומרת שהמכשיר מחובר למחשב דרך, אני חושב, USB, ואתם יכולים דרך פלאגין שנקרא סיגמה, לעשות אוטומציות על כל ערוץ וערוץ, ואז אתם יכולים לעשות פיידינג כמו שאתם תרצו. סופו של דבר, המסכם הוא נותן לכם את האופציה של להביא סאונד אנלוגי, קודם כל במחיר מצומצם יותר, כי קונסולה אנלוגית עולה המון כסף, לא רק בקנייה אלא גם בתחזוקה. מכשיר שהוא קטן בגודל, בדרך כלל זה U1, 2, אני חושב שהגדולים ביותר זה כבר 3, אבל זה בממוצע זה 2U, וכל אחד, כל מכשיר ומכשיר, יש לו את הסאונד משלו ואת האופציות משלו, אחר כך זה עניין של טעם ושל מה שאתם רוצים מהמסכם. מעבר לזה, אנחנו רואים דגמים מסוימים שהם כבר נמצאים מעבר למסכם אנלוגי, אבל הוא עדיין לא מיקסר באופן המלא. אני אדבר על המכשיר של רופרט ניב, שיש לו גם פיידרים, יש לו גם מיתוק קונטרול רום, כל מיני דברים, אינסרט פוינט ודברים כאלה, ויש את הברור, את ה-SSL X-Desk, שהוא ממש מתקרב לקונסולה אנלוגית, ויש את החדש בשוק שנקרא SSL 6, שזה שילוב של, זה בעצם קונסולה אנלוגית, אבל כאילו במצומצם ביותר שאפשר. עכשיו אתם תגידו לי, למה אתה לא משמיע לנו איזה משהו שכן דרך סאמינג ולא דרך סאמינג? קודם כל, כדי לעשות דבר כזה, אז אני צריך שכל אחד ואחד ישלח לי סאמינג מיקסר כדי להשוות בסאונד ביניהם. בנוסף, הצורת עבודה בין in the box וסאמינג מיקסר היא שונה. אני לא אעשה מיקס 100% במחשב באותה צורה שאני אעשה מיקס שיש בפנים את העניין של הסאמינג מיקסר. לכן זה קשה לעשות השוואה בין זה לזה. דבר אחרון על העניין של הסאמינג, אני אדבר על זה בקטנה, על העניין של ההדמיות בתוך פלאגינים. אני אדבר על ה-Waves NLS, שזה פלאגין שאני מאוד אוהב, אני חושב שכן יש לו איזה משהו מעניין בזה. ויש את הפלאגינים של UAD שהם גם סוג, יש את הטייפ משין שגם נותן לכם סאונד של הטייפ, אז זה סוג שגם סאמינג מיקסר, אתם יכולים להשתמש, לשים את זה על כל ערוץ ולשחק בזה וגם לבנות סוג של סאמינג. הדבר היחיד שבסופו של דבר מבחינה פרקטית ששונה בין לעשות במחשב או עם סאמינג אנלוגי, שהעניין של הרינדור, ברגע שיש לכם סאמינג חיצוני אז העניין של לעשות אקספורט באופן מהיר יורד לגמרי, כי ברגע שאתם מכניסים מכשיר אחד שהוא אנלוגי בשרשור, לא חשוב איפה הוא נמצא, ושהוא עובד בשידור חי תוך כדי המיקס, אז הרינדור הוא חייב לקרות ב-real time. זהו לגבי הסאמינג האנלוגי.
אני מקווה שההסבר עכשיו נתן לכם הבנה על מה זה סיכום אנלוגי, וכרגיל אנחנו ניפגש בסרטון הבא.